ברוכים הבאים לעיר תמרה. כ-30 אלף תושבים גרים בה, ורק 2% מהתושבים שעובדים מחוץ לעיר משתמשים בתחבורה הציבורית. ככה זה כשנסיעה של חצי שעה הופכת למסע ייסורים. האוטובוס צריך להתפטרל בתוך יישובים נוספים בדרך, כמו אעבלין וביר אל-מכסור, עד שהוא יגיע לנצרת, הוא ייקח לו, במקום שיקח לו חצי שעה, זה ייקח לו שעה וחצי עד שיגיע לשם. למה? כי אין דיירקט, מה שנקרא, שירות ישיר מתמרה לנצרת. וזה גם יכול להיות להחליש אפילו את השימוש בתחבורה הציבורית. אילו היה גם יעדים נוספים, אז יכול להיות היה הרבה יותר קל לתושבים גם להתנייד ולאפשר לאנשים להגיע למקומות העבודה לא ברכבם הפרטי, אלא גם בתחבורה הציבורית. אומרים שתחבורה ציבורית היא זכות בסיסית לכל אזרח במדינה, ושהיא משמשת כלי חיוני לפיתוח חברתי, כלכלי ותרבותי. במרבית שנות המדינה לא פעלה כלל תחבורה ציבורית ביישובים ערביים, ועד לפני שנתיים, ב-60 יישובים ערביים לא היו אוטובוסים. מחקר חדש של ארגון יוזמות קרן אברהם מעלה שחל שינוי, ונוספו אוטובוסים במספר יישובים, אך עדיין יש הרבה מה לעשות. מצאנו שהנגישות והזמינות הנמוכה בתוך היישובים נשמרת גם לאחר הוספת הקווים החדשים. חלק גדול מהקווים החדשים עוברים בצומת היישוב בלבד. הקווים שכן עוברים בתוך היישובים עוברים בכביש הראשי ועוצרות במספר תחנות מועטות. מצב התשתיות הקשה, בין אם זה מצב הכבישים, רוחב כבישים, צפיפות ושיפועים וכו', הינו חסם מרכזי בהפעלת תחבורה ציבורית ביישובים הערבים. לכן ישנו צורך גדול בהשקעה לשיפור מצב התשתיות ביישובים הערבים. חלק גדול מהתחנות אינם מוסדרות מבחינת סחכות ומושבים. כמעט כל התחנות מסומנות על ידי עמוד בלבד. המחקר בחן את השינוי המתבצע בשטח בעקבות התוכניות הממשלתיות בתחום זה. בשנים האחרונות משרד התחבורה מקדם תוכניות לשילוב תחבורה ציבורית ביישובים ערביים בכל רחבי הארץ. השינוי בשטח מורגש, ישנם כמה סיפורי הצלחה, אך בחלק גדול מהיישובים עדיין הנושאים לא מרוצים. היו כמה פיילוטים מוצלחים, פחות או יותר. הגיע הזמן להכליל את התוכנית על כל היישובים. כמובן יש הרבה מה לשפר, אבל המגמה היא מאוד חיובית, ואנחנו מאוד מברכים שסוף סוף הנגשת התחבורה הציבורית, גם לעניין התעסוקה, גם לעניינים אחרים, מאוד מאוד בסדר עדיפות של המשרד, ואנחנו מאוד רוצים לקדם את העניין הזה. היישובים הערביים בישראל סבלו עשרות שנים מהיעדר כמעט מוחלט של תחבורה ציבורית מוסדרת. הזנחה זו הביאה להדרה חברתית וכלכלית, ופגעה בשוויון ההזדמנויות של התושבים, ובמיוחד באוכלוסיית הנשים, שבדרך כלל תלויות באוטובוסים. התוכניות הקיימות עדיין לא מספקות מענה הולם ברוב היישובים, וצריכות להיות מותאמות לצרכים ולמאפיינים הייחודיים של היישובים הערביים.